שלום לכם, היום נדבר על התקיפה הישראלית באיראן, התקיפה מאוד חשובה בקנה מידה היסטורי. לפני שנתחיל, אל תשכחו בבקשה להגיב על הסרטון הזה, לסמן לייק כדי לעודד את האלגוריתם להפיץ את הסרטון הזה ברשת. ולעצם העניין, ובכן, לפני כמה שעות התחילה התקיפה הישראלית על איראן, בכמה אתרים באיראן, תקיפה של מטרות צבאיות במקומות שונים. מדובר בהתקפה נרחבת שתימשך כמה שעות, משתתפים בה עשרות מטוסים ישראלים, וכמובן בגיבוי של כוחות צבא ארצות הברית. מדובר בתקיפה היסטורית של ישראל שהגיעה 25 ימים לאחר שאיראן תקפה בטילים בליסטיים את ישראל. כל העולם עוקב אחרי התקיפה הישראלית, עכשיו במיוחד המזרח התיכון. הקבינט הביטחוני אישר פה אחד את התקיפה, וארצות הברית קיבלה עליה עדכון מראש. צהל הודיע רשמית כי הוא תוקף באופן מדויק מטרות צבאיות. על פי דיווחים זרים, הותקף גם בסיס צבאי לשיגור טילים בליסטיים, ופיצוצים נשמעו ברחבי איראן. נראה כי חיל האוויר הישראלי תקף גם את מערכות ההגנה האווירית של איראן, כדי שיוכל לפעול בחופשיות במרחב האווירי האיראני. גלי התקיפות באיראן כללו מספר רב של אתרים צבאיים, בהם אתרים של תעשיית הטילים האיראנית. גורם מדיני מסר כי מטוסי חיל האוויר תקפו באופן נרחב כמה אתרים משמעותיים, אך המיקוד היה אתרים צבאיים כאשר הם הותקפו בכמה גלים. דובר צהל, תת-אלוף דניאל הגרי, הבהיר כי אין שינוי בהנחיות פיקוד העורף, והוא הדגיש כי צהל ארוך בהתקפה ובהגנה. הוא הבהיר כי התקיפה הגיעה בתגובה למתקפה האיראנית האחרונה על ישראל. עוד נמסר כי התקיפה התעכבה כמה ימים בשל תנאי מזג האוויר. זאת כנראה הייתה הסיבה ולא ההדלפה שהייתה מהפנטגון לתקשורת האמריקנית. בתקיפה השתתפו עשרות מטוסי קרב, מתדלקים ומטוסי מודיעין שטסו מרחק של כ-1,500 קילומטרים. חיל האוויר ביצע בשבועות האחרונים תרגילים רבים לתקיפה ארוכת טווח, בהם טיסה עם כמה מבנים, כאשר בדרך ליעד בוצע תדלוק למטוסים. צהל התכונן היטב. כאמור, התקיפה אושרה על ידי הקבינט המדיני-ביטחוני בדיון טלפוני, במהלכה ראש הממשלה נתניהו ושר הביטחון גלנט שעו בקריה, כאשר הרמטכ"ל הרצי הלוי פיקד על התקיפה מבור חיל האוויר עם מפקד חיל האוויר האלוף תומר בר. גורם אמריקני רשמי מסר לסוכנות הידיעות רויטרס כי ארצות הברית הותקנה מראש בידי ישראל לגבי הפעילות באיראן. עוד הדגיש הגורם כי לא הייתה כל מעורבות האמריקנית בביצוע התקיפה, רק מטוסים של חיל האוויר. סוכנות הידיעות האיראנית תסנים דיווחה כי איראן שומרת את זכות התגובה לכל תוקפנות. ישראל תקבל תגובה מידתית לכל פעולה, כך מסרו האיראנים. במקביל, הוושינגטון פוסט דיווח כי התקיפות הישראליות צפויות להימשך עוד כמה שעות. הדיווח התבסס לכאורה על גורם שבקי בתוכניות של צה"ל. המנהיג העליון של איראן, עלי חמינאי, הוא שיצטרך להחליט כעת האם איראן תגיב על התקיפה הישראלית וכיצד. פרשנים ערבים במזרח התיכון אומרים כי מדובר בהשפלה גדולה מאוד של איראן, כיוון שהיא אמורה להיות כביכול המעצמה האזורית. הבית הלבן התקן כי הנשיא האמריקני ג'ו ביידן הותקן על ידי צוות הביטחון לאומי שלו על הפעולות הצבאיות של ישראל באיראן, והוא עוקב מקרוב אחרי ההתפתחויות האחרונות. שר ההגנה האמריקני שוחח במהלך התקיפה בטלפון עם שר הביטחון יואב גלנט. הרבה תלוי כעת בשאלה כיצד תגיב איראן על התקיפה הישראלית. בימים האחרונים איימו בכירים איראנים כי תהיה תגובה חריפה על כל תקיפה ישראלית. עכשיו צריך לראות אם הם יעמדו בהבטחות האלה. ישראל נמנעה הפעם מלתקוף אתרי גרעין ומתקנים של תעשיית הנפט האיראנית. היא נענתה לבקשה של האמריקנים בנושא הזה, אבל אם איראן תגיב בשיגור מאות טילים בליסטיים לעבר ישראל, הערכה היא שישראל תגיב ביתר עוצמה פעם נוספת ותתקוף גם מתקני גרעין וגם מתקנים של תעשיית הנפט, דבר שיגרום נזק כלכלי כבד מאוד לאיראן. זה היה רק עדכון ראשון שלי, אני אמשיך לעדכן אתכם בהמשך. אנא שתפו והפיצו את הסרטון הזה בכל דרך אפשרית. תודה.